הייתי שנה בבית. אז חצי שנה באמת לא עשיתי כלום. זאת אומרת, אלא אם כן אתה מחשיב את זה לקום, לבוא לצעוד למחשב 2 מטר ולחזור לישון, זה מה שהייתי עושה חצי שנה. אם הייתי נשארת בבית, פשוט הייתי מטפסת על הקירות. ועדיין היו לי את אותם גבולות של הבית. ואת אותם חרדות של הבית. ואותה בדידות של הבית. היה לי קשיים עם בתקשורת. אני מנסה לדבר איתם במשהו שאני רוצה לעשות שיחה חברתית בסיטואציה, ולא תמיד יש להם סבלנות, דוחים אותי קצת, הצידה. ביוני 2004 יצא לדרך בבית צנוע לחוף הגליל המערבי, בבוסטן הגליל, מחזור א' של מכינת כנפיים. המכינה ועמותת כיוונים המפעילה אותה נהגו על ידי גידי צור והילד שופטי כדי לענות על צורך של אלפי צעירים בעלי צרכים מיוחדים עם הגיעם לסיום לימודיהם בתיכון. להיות הרבה יותר עצמאית ורציתי לעשות שירות לאומי ורציתי לגור עם חברים כמו כל אחד בגילי והמכינה בעצם אפשרה לי את שלושת הדברים האלה. זיהינו את האנשים שהם בוגרי החינוך הרגיל שמגיעים לסוף י"ב ובעצם בגיל הזה שהוא גיל החלומות וגיל הפנטזיות וגיל האפשרויות הבלתי נדלות נגמרת להם הדרך. בעשור שחלף המשיכה העמותה להתפתח שהיא מקימה ויוזמת עוד תוכניות שהמשותף לכולן היא תפיסת הכשרה לניהול עצמי משולב בקהילה. בגובה העיניים היא תנועת נוער שיקומית לבני נוער כבדי ראייה ועיוורים. סימני דרך היא מועדונית חינוכית חברתית לבני נוער כבדי שמיעה וחרשים. שלושת מכינות כנפיים בבוסטן הגליל, שמטרתן הגעה לניהול עצמי משולב בקהילה. החנות למשמעות ביפו העתיקה, הכוללת גם מרכז הכשרה תעסוקתי לחניכי כיוונים, ולבוגרים מנטורים הינה תוכנית חונכות אישית לצעירים עם מוגבלויות המתגוררים בבית ההורים. בתכוני דרך מקבלים בוגרי מכינות כנפיים ליווי וקידום אישיות קבוצתי. אשכולות דיור נתמך שהיא תוכנית ליווי ושילוב צעירים בדיור קבע בקהילה. פחדתי פחד מוות שאי אפשר להתאר. אני מאוד חששתי להצטרף. הייתי מתרגש מאוד מזה, כי אני עזר לי מאוד לצאת מהבית. הרגע הכי קשה בשבילי היה קצת לעזוב את הבית. להתפרד מההורים שלי כל השבוע. צריך להתקדם, לצאת מהבית. זה לא משחק קל, איך אומרים? אדם, יושב בבית, לבד, שלא יספרו לי סיפורים. כן, יש לי חברים וזה, אני אגיד להם חבר'ה. אתם רציתי טוב. מתי אתם רואים את החבר'ה האלה? עושים רוב הזמן. במכינה הזאת אתה מקבל חבר'ה שגם בשתיים בלילה, בלילה אתה יוצא איתם. הם לא בצבא, הם לא כפופים לאף אחד. אתה איתם ביחד, אתה חי איתם, אוכל איתם, יפן איתם. אני אף פעם לא יודע מה אני רוצה, לא משנה איפה אני יושב, לא משנה כמה אני יושב, במכינת כנפיים חווים החניכים שנתיים של חיים בקומונה, במסגרתה הם מתנסים בניהול חיים עצמאיים, שירות לאומי ולימודי המשך. מגוון ההתנסיות נועד להכשיר את הצעירים לשילוב מוצלח בקהילה בתחומים כמו תעסוקה, דיור, חיי חברה ופנאי. המהלך של אדם עם נכויות לצאת מהבית בגיל 18 הוא מאוד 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 מורכב. איך בן אדם כל כך צעיר, עם מערכת כל כך מורכבת, עם המגבלה, יכול לנהל אותה כאשר ההתנסויות שלו הן כמעט לפעמים שואפות לאפס. וכאן בדיוק כיוונים נכנסת, והיא אומרת, אנחנו נרים את הכפפה הזאת ונעסוק בהכשרות
לפעמים כמעט בדקה ה-90, כדי לאפשר התנסויות שיבנו את הביטחון העצמי ואת הכלים לניהול החיים העצמאיים. זה הבית שלי, שעברתי אליו לפני 4 חודשים. תודה רבה, נמיוש. תוכנית חדשה המפותחת לאחרונה, בשותפות עם אגף השיקום של הרווחה וג'וינט ישראל, היא תוכנית אשכולות דיור נתמך. מטרת התוכנית המהפכנית הזו היא להוות מעטפת מקצועית וקהילתית לדיור קבע עצמאי בקהילה. זה שינוי עצום מבחינתי. אתה אדון או גברת לעצמך. אתה השחקן היחיד במגרש. והתפקיד שלך הוא להכניס כל פעם גול מחדש ולנצח עוד מטרה בחיים. מאז שהתוכנית התחילה, אנחנו כבר עם 14 חברים בתוכנית. חלקם עברו מבית ההורים, חלקם עברו ממסגרות חוץ ביתיות, אבל הם הגשימו את היעד שלהם, הגשימו את החלום שלהם, זה לחיות בבית משלהם, וללא התוכנית הזאת הם לא היו מסוגלים לעשות את זה, הם היו נשארים באותם מסגרות שבהם הם גרו קודם. אני נירי, ואני כמעט 3 חודשים עובדת בעמותת אשכולות דיור ברמב"ם, ואני אוהבת לעבוד פה. אבל לפעמים זה עושה אותך הכל עצמאי, לעשות הכל לפעמים. אם את רואה שהוא אחד, להביא עוד. מה, ככה את מתרוצצת כל היום? כן, ככה, כל היום. עירית היא רק אחת מתוך עשרות צעירים בכיוונים העושים את צעדיהם הראשונים בסביבת עבודה נורמטיבית במסגרת השירות הלאומי. הניסיון הנצבר בעבודה והקשר העמוק הנרקם עם המעסיקים תורם תרומה מכרעת לשילוב החניכים בתעסוקה בעתיד. כל אחד שהוא קטן, אני קוראת לו קטני. איך שאני רואה את זה, בסיום התקופה הוא ייכנס בעזרת השם להיות עובד מדינה, ואני רואה פה את העתיד שלו. זה בעצם כוח חלוץ. הוא יהיה הראשון ולא אחרון של אנשים שיש להם מגבלה כזו או אחרת. אני מבחינתי אעשה את כל המאמץ שהוא לא יהיה אחרון. היא אמרה שמאחלה היה חוסר קבלה, לא היה... אותי זה מאוד מבגש, מכיוון שאלה הם בדיוק המקומות שעמותת כיוונים עושה, זה המקומות הנכונים והראויים ביותר לפעילות שיקומית. ואני חושב שלתוכניות יוצאות מגדר הרגיל, שהוכיחו את עצמן בחזון ובלהט ובמקצועיות ובעבודה המנחה עם בני הנוער, עם הנכונות. תעל, מצוין. בסדר. כמעט לעשות הכל. חניך עיוור שהוא היה מקריא סיפורים לילדים בספרייה בנהריה. ובאמצע הסיפור הם היו מכבים את האורות. והילדים לא הבינו. הם לא רואים כלום והבן אדם ממשיך לקרוא. עכשיו מה עשינו? לבן אדם הזה היה קול יפה ורגוע. היה באמת קול שמספר סיפורים. הוא עשה קורס. מספרי סיפורים, ואז לקחנו את זה הלאה. הכיף של לעבוד עם כיוונים זה לעבוד עם חבורת אנשים מקצועיים מאוד, אבל מעבר למקצועיות שלהם מחויבים ברמות שקשה לתאר. יודעים לתת יד, יודעים לעזור, אבל להעצים. לעזור ולאפשר לאנשים להוציא את היכולות שלהם ולא את המוגבלות שלהם. זה התמצית של היכולת המיוחדת של כיוונים בעיניי. פנטזיות, זה... אני בן אדם שאין לו פנטזיות, אני מציאותית פרופר. נראה לי שאני צריך לעזוב את כיווני מתישהו. קודם כל, אני אגמור את התואר הראשון שלי. זה 5 שנים, לדעת. כרגע אולי ללמוד מה, אני חושב. עם חפר שלי. צריך כל פעם להתעלות על עצמך מחדש. איזה תחום? זיאולוגיה או קרימינולוגיה, אבל זה חלומות. זה השואה, מדע המדינה. שיכול מאוד להתאים לי, זה שיווק ומחירות בטלפון. ואנחנו נגיד קרים פתירה, ככה. שאולי התגשמו, מי יודע. לפני כיוונים, המסגרת תמיד הראתה לי כמה אני לא יכולה וכמה אני שונה. הדבר החשוב שבאמת למדתי, שהכל הוא בזכות עצמי. כיוונים יכולים להיות עד מחר, אבל אם אני לא ארצה, לא יקרה כלום.